פסגת זאב. ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל, אלה שיצפו בנו בשיעור הזה בעזרת השם בבית, הם לא יודעים איזה חצי שעה מרתקת הייתה פה, אבל זה היה לפני שהמצלמות התחילו להקליט, ועכשיו שהם התחילו, יתחיל השיעור שאותו הכנו היום, והשיעור הזה הוא שיעור חשוב לכל אחד ואחד מאיתנו, כדי לעבור את החיים האלה בשלווה, בשקט ובטח, בנחת, ובהרבה הרבה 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 סיפוק מהחיים. כי לצערי היום, כל מה שלא רואים, כל מה שלא עושים, כל מה שלא חווים, כל מה שלא נוגעים, רואים, שומעים, הולכים, נוסעים, חוזרים, לא מסופקים. השיעור הזה יש שיעור למידה להסתפק. למה? שלמה המלך אומר לנו בעצם, עמית האוף שלי, מי הוא אדם חכם שאני מחזיק ממנו? מי הוא האדם המועדף עליי בעולם שאני תופס ממנו? מי הוא האדם שלטעמי הוא החכם בעולם? כותב שלמה המלך עליו השלום בחוכמתו. מה הוא כותב? כל ביתה לבוש. למה? כי כל ביתה, מה זה כל ביתה לבוש שנים? מה הכוונה של שלמה המלך? אומרת הגמרא הקדושה, אומרת הגמרא, וכך כתוב, לא תירא לביתה משעלג, כי כל ביתה לבוש שנים. אומר שלמה המלך, בחיים יש שני סוגי אנשים. יש את הסוג שמגיע החורף, והוא מדליק הסקה. מדליק החורף, הוא מדליק חימום תת רצפתי. מדליק החורף, מגיע החורף, הוא שם מזגן. ויש מגיע החורף, מתלבש בבגדים חמים. אומר שלמה המלך, זה שני סוגי אנשים בעולם. האחד, חי, מפונק, רוצה עדיין מכנס קצר, רוצה בגדים כלילים, ללכת יחף, להרגיש חם גם בחורף, והשני, מודע לטבע. מגיע החורף, הוא מחליף את הבגדים, את המלתחה, שם פיג'מה חמה, שם נעלי בית, שם קיפי, קיפודי, פינוקי, נמרודי, לא משנה. שם משהו פרוותי. אומר שלמה המלך דע לך, אלה שני אנשים בעולם, אחד ויטב לו, אחד ויירא לו. אומר למה? אומר הפסוק, לא תירא לביתה משלג. מי זאת אמא חכמה, אישה חכמה? היא יודעת, עכשיו מגיע השלג. היא חייבת לשנות משהו. מה היא צריכה לשנות? כל ביתה לבוש שנים. כל שנה יש לו תקופה ותקופה. אם תרגילו את הילדים שלכם ואת עצמכם, שבזמן החורף לא מחליפים בגדים כי יש מזגן ויש חימום, אם יום אחד ייפול לעמוד חשמל או לא יהיה מזגן, הם ילדים מסכנים. הילדים האלה יהיו מסכנים. למה? מה הם רגילים? חורף, קיץ, סתיו, אביב, קצר. אבל מי שלמוד לא להסתמך ולהסתפק ולחיות את מה שיש, זאת אומרת קיץ, קצר. חורף, פיג'מה חמה. אז הוא לא תלוי במה שבחוץ לו. למה? כי כל ההבדל בין אחד שמחליף לבגדי חורף ומתחמם על ידי בגדיו, לבין זה שמשאיר את אותם בגדים ומדליק את החימום, זה ההבדל בין חוץ לפנים. מי שמדליק את כל הדברים האלה הוא חי חיצוני. מי שמתלבש חם הוא חי פנימי. כי כל עוד אתה חי שהכל תלוי בך ואתה מסתפק במה שקורה איתך, אתה חי שמח. כי אם מחר לא יהיה חשמל, אתה לא תיפול ברוחך. אם מחר לא יהיה עסקה, לא יהיה חימום תת רצפתי, אתה לא תרגיש מסכן וחסר, אין לי מזל, איזה נחס אני. כי אתה היית רגיל להחליף את הבגדים ולהתלבש חם שיש חורף. אם יש לך על זה, כל זה יש לך עוד איזה הטבה כזו או אחרת, זה בונוס. אבל מי הוא השמח האמיתי? שלא סומך על מה שקורה בחוץ. הוא לא סומך על דברים שתלויים בבני אדם. אלא הוא יודע, הקדוש ברוך הוא הביא עונות, ובעונות אלה אני מחליף בגדים. מי זה? האדם המאושר. זה מה אומר שלמה המלך. אומר דע לך, פנימיותו של האדם חייבת להיות חזקה, וחייבת להיות זאת שקובעת את חייו, ולא החיצוניות. לא הדברים אשר אינם תלויים בו, אלא מה שתלוי בו בעצמו. בדיוק כמו הפיג'מה והמזגן. תהיה תלוי בעצמך. דעו לכם, אדם שתלוי בעצמו זה אדם מאושר. אדם שתלוי בעצמו זה אדם מאושר.
אדם שתלוי בדברים החיצוניים זה אדם מסכן, אומלל. סיפרתי את זה לא מזמן באור יהודה. יש בחור אחד קנה כרטיס להופעה. מאוד אוהב איזה זמר. היה מבצע ב-50 שקל, הוא קנה כרטיס להופעה. אחרי 3 ימים היה מבצע לאיזו הופעה של מישהו גרנדיוזי. ובמקום 1,500 היה מבצע 500 שקל. אומר, טוב, יאללה, אני אין לי בעיה, אני אקנה גם את זה. קנה. מגיע הביתה, אומר לי, אשתו, תשמעי, סיפרתי לך שקניתי הופעה לפלוני, דעת שאני מת עליו, הוא הכי טוב בשבילי. עכשיו, הוא מגיע לארץ, עלה כרטיס 500, היה מבצע. גם לזה קניתי לנו. אומרת לי, וואו, איזה כיף, יואו, מה זה, אתה משוגע, מה קרה? אתה לא שמת לב שההופעה של פלוני, וההופעה של פלוני הזה באותו שעה, באותו יום? לא, לא שמתי לב. תחזיר, לא, זה אמרו לי, אין החזר כספי. יש לי שאלה. תענו לי אמיתי. יש לו שני כרטיסים. אחד 50 שקל למישהו מטורף עליו. ואחד כרטיס 500 שקל למי שכולם מטורפים, אבל הוא לא. לאן הוא ילך? אמיתי. תהיו אמיתיים. למה ל-500? למה? הוציא יותר. מה עוד התשובה? אתה אומר לך, מה עוד התשובה? אמיתוש, אורי, מה? מה אמרת? כי כולם אוהבים אותו. כי הוא רוצה להזיק את ההוצאה הכספית שלו. הוא רוצה להגיד, הוצאתי כל כך הרבה, תראו, באתי. אני הוצאתי, אני רוצה להזיק את ההוצאה שלי. אומר שלמה המלך, דע לך, בני אדם בחיים לא עושים את מה שהם אוהבים. הם עושים את מה שהציבור אוהב. הם לא עושים את מה שנכון להם. הם עושים להצדיק את מה שנכון מול כולם. ואלה בני אדם הכי מסכנים בעולם. תזכרו את זה. אדם שעושה את מה שאחרים אוהבים. אדם שחי לפי מתווה של אחרים. אדם שחי לפי דעות שהם לא שלו, אבל כולם ככה חושבים, זה אדם שהוא מסכן. אדם שחי לפי הדעות שלו, לפי ההבנה שלו, לפי ההבנת חיים שלו, ומה שבאמת הוא אוהב וטוב לו. גם אם זה עולה 2 שקל, תהנה מזה. אבל לא, אנשים נהנים מיוקרה, ויוקרה מפילה בני אדם לרצפה. אומרת התורה הקדושה, וככה מביא הרב, אומר, איך אפשר לגלות כמה הפנימיות שלך בזויה? אומרת הגמרא ברכות נ"ד עמוד א', ביש חברו שישן, התעורר ונפטר. האם חייב לשלם לו בושת? עכשיו אדם נמצא ליד המיטה של חבר שלו, ביש אותו. ההוא שהוא ביש אותו, לא הספיק לשמוע את הבושה, נרדם לו מול הפנים. ההוא אמר, נרדם, וואלה, אני אעיר אותו, יעזה, יעזה, ויה כזה, ויה כזה. ההוא בסוף, מתוך שינה, נפטר, לא התעורר. האם צריך לשלם לו דמי בושת שבייש אותו, כן או לא? למה לא? שמעתם את השאלה? עכשיו חברה הלכה עם חברה, לא יודע, הלכה לחברה, כועסת עליה. היא באה, העירה אותה מתוך שינה, שמין חייבת להגיד לך משהו, תעמד בפנים. את ככה וככה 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 וככה, תקשיבי לי. היא אומרת לה, אני גמורה, הערת אותי. טוב, נו, דברי. האם מתחילה לדבר? האם מתחילה לבייש אותה? והיא נרדמת. שעה יוצאת עליה, היא מתוך שינה נפטרה. לא התעוררה. האם חייבת לה דמי בושת, כן או לא? אבל ביישה אותה. לא, אף אחד לא שמע, רק ההיא. בסדר, בפנים אמרה לה, אבל לא שמע. ישנה. התעוררה, מתה. לא התביישה. חייבת לה דמי בושת? אומרת הגמרא, לא. לא. לא, למה לא חייבת לה? כי ברגע שאדם לא מרגיש את הבושה, אז אתה לא חייב לו דמי בושת. אבל בשמיים, ודאי שאתה חייב. למה? ביישת. אבל היא, לא, לא חייבת. אומרת הגמרא, למה הדבר דומה? לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. אילי הצדיק שלי, איך אתה מגלה מה בפנים של הבן אדם? אתה יודע איך? עכשיו הוא מסתיר את כל מישהו. איך אתה מגלה מי הוא? איך אתה מגלה מי הוא? איך אתה מגלה מי הפנימיות שלו? איך אתה מגלה את הפנימיות של האדם? מה אמרת? מה שהוא מוציא, נכון? אדם כועס, איך רואים את זה? על הפנים, נכון? איך רואים על הפנים? למה פנים נקראים פנים? מלשון פנים. מה שיש לו על הפנים זה מה שיש לו בפנים. פנים זה פנימיות. פנים, פנים. אותה אותיות, אותה מילה. רק אומרים את זה שונה. פנים.
פנים או פנים. ניקוד אחר. אומרת הגמרא, מי שצועק על חברו, מה הוא עושה? לא. מה אמרנו עכשיו על גמרא ברכות נון דלת? שהוא בייש אותו. מה אמרנו? הוא לא חייב לו דמי בושת, אבל בשמיים מה? הוא צריך לשלם את הדין. ואם היה שומע אותו חברו, היה צריך לשלם דמי בושת. אם היה שומע אותו משוחרר, כן צריך לשלם דמי בושת. למה צריך לשלם דמי בושת? למה? למה? כי בזה שבייש חברו, הוא לא בייש את חברו, הוא בייש את עצמו. אומרת הגמרא, לא תגלה ערוותך עליו. איך אתה מגלה חיסרון של מישהו? שהוא מבזה מישהו אחר. שהוא צוחק על מישהו אחר. תמיד תדעו את זה. חבר שלך, אח שלך, ידיד שלך, לא יודע מי הוא. צוחק על מישהו אחר, מבזה מישהו אחר, יורד על מישהו אחר, מותר להביע דעה. מותר לשתף את חבר בהרגשה הפנימית שלי. מותר לי את הכאב שלי לספר לך. מותר לי. מותר. אבל ואבל גדול. אבל ענק. אם אתה צוחק על מישהו, אם אתה מבזה מישהו, אם אתה מלכלך מישהו, אתה לא מבזה, צוחק ומלכלך עליו. חכם שיושב לידך מבין שאתה מבזה, צוחק ומבייש את עצמך. היה חסיד אחד אומר, באו לי שני שותפים. ישב זה ולכלך על זה, וזה שתק לו. ישב זה וגער על זה, וזה שתק לו. ישב זה ופתח על זה, וזה התגונן לו. ישב זה ורמס את זה, וזה בכה לו. אומר, ומכאן למדתי שזה המבוזה. אומרת התורה, למה? אומר, כי השתיקה הם לאנשים טובים. והבושה אלה לאלה שמביישים, שכנראה אין בושתם על פניהם. איך אתה מגלה מי הבן אדם? אתה שומע איך הוא מדבר על חבר שלו. אתה שומע איך הוא מדבר על מישהו שלא כמו הוא. איך הוא צוחק עליו. אני לצערי לפעמים קורה לי שאני יושב עם אנשים. ולצערי, אני רואה איך הם מדברים על אחרים, איך הם מביישים אחרים, איך הם צוחקים על אחרים, איך הם מבזים את זה שמולם, איך הם מפחיתים אלה שלידם. ואני אומר לכם, אלה לא פחות גרועים מכל תאווה שהקדוש ברוך הוא קורא לתאווה בתורה. בעלי הגאווה, הם הכי מסריחים שיש יותר ממשקף זכור. תאמינו לי. בעלי גאווה יותר משקף זכור. למה הם כל כך, הרי אלה נקראים בעלי תאווה, תואבת השם ולתואבת השם. ואומר רבנו בחיי, ובעלי הגאווה תואבת השם גדולה מכל התואבות שיש לה השם בעולם. איך אתה מגלה אותם? בזים, מביישים, צוחקים על אחרים. מי נתן לך את האישור לצחוק? מי נתן לך אישור לבזות? מי נתן לך אישור לצחוק על מישהו? אתה יכול להגיד, אני לא מסכים הדרך שלו. אני לא מסכים השיטה שלו. לא מקבל את הדרך שלו. לא מקבל את השיטה שלו. אבל לצחוק עליו? לרדת עליו? לבייש אותו? מה זה צורר? מה זה? זה שונא ישראל? חס ושלום. אדם צריך לדעת מה הוא מוציא מהפה שלו. אבל במה שהוא מוציא מהפה שלו, אומרת הגמרא, לשון קולמוס, הלב. אתה יודע איך הדימה שלו בלב? הלשון. אומרת הגמרא, שניהם ללא עצם. לשון אין לה עצם. והלב אין לו עצמות. הלב כולו בשר. כולו דם. כמו הלשון. מה שזה מוציא, זה מה יש בפנים. לכן תדעו לכם, שאתה יושב עם מישהו, ואתה רואה אותו מלכלך על ההוא, צוחק על ההוא, יורד על ההוא, כל אחד שעובר ממך, זה ודע לך, הוא לא צוחק עליו, הוא צוחק על עצמו, הוא מבזה את עצמו. אני סיפרתי לארי יום שישי משהו, שאני לא יכול לרמוז על מי מדובר. ואני אומר לפעמים, איזה כיף שבדור שלנו יש עדיין אנשים כאלה. איזה בן אדם ש... זה שלכלך עליו, ולכלך עליו שנה שלמה, לכלך עליו, עמד בניסיון שעכשיו זה שלכלך עליו, הקערה התהפכה עליו. עכשיו מבינים שזה שלכלך הוא המלוכלך. זה שלכלך, הוא עשה דבר הכי מלוכלך.
עכשיו אנשים מתחילים להבין שזה שלכלכו עליו מסכן, סתם לכלכו עליו. והוא שנה שלמה היה בוכה לי, אומר לי, הרב לכלכים עליי, הרב לכלכים עליי, הרב לכלכים עליי. אני אמרתי לו, אם אתה תשתוק ולא תענה, יש אחד שעונה יותר יפה ממך. אתה יש לך פה יפה, אתה יודע לדבר. אבל אם תענה זה אתה, בשר ודם דבר. אם תיתן לקדוש ברוך הוא לענות, הוא יודע לענות הרבה יותר טוב ממך. אתה תשתוק, תן לו לענות. והקדוש ברוך הוא מה זה ענה? וזה שלכלך עליו שנה שלמה, עכשיו כולם מלכלכים על זה שלכלך, ואומרים מלוכלך, שניסה ללכלך, ויום שישי, סיפרתי את זה לארי בשבת, יום שישי אני מדבר עם האדם הזה, ואני אומר לו, תגיד לי, מה ככה וככה וככה, מה? אמר לי, זה שהוא לכלך עליי, זה הדין שלו עם הקדוש ברוך הוא, אבל אני לא אתן שילכלכו עליו. אמרתי לו, למה? יש לו ילדים. למה נלכלך עליו? שילדים שלו יוכלו ברחוב עם ראש למטה על הרצפה? למה, לגמור לו את החיים זה ייתן לי משהו? מה ייתן נלכלך עליו? שילדים שלו יתביישו לצאת לרחוב? זה טמטום, זה לא חוכמה. ההפך, אני אגן עליו. כי זה שכבר נלכלכים עליו, זה עונש שלו משמיים. אבל זה שאני צריך לשאר בן אדם, זה הזכות שלי. אתה יודע, הבנתי, אמרתי, יש. אומר, כואב עליי, שנה לכלכו עליי, גמרו אותי, שפכו את דמי, הפכו אותי ליחסה אחד גדול, ואני לא גרן, לא יודע, לא מגיע, אבל אמרתי, מת השם. כואב לי. אומר, אני אותו מזה אומר, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא יחזיר ועוד יחזיר ועוד, הקדוש ברוך הוא אני בטוח שהשם לא נשאר חייו. אבל אני לכלך, מה פתאום? מה זה, מה פתאום? זה אנשים, יש להם ילדים. ההפך, אני אגן עליהם, אני אגן עליו. אתה מגלה את הערווה שלך על איך שאתה מדבר על החבר שלך. אתה מגלה כמה אתה קטן באיך אתה מדבר על זה שמולך. אתה מגלה כמה אתה גדול באיך שאתה מתנהג בענווה. אתה בעצם מגלה מי אתה על פי איך שאתה מדבר על החבר שלך. ישב לידי פעם מישהו, היה שעתיים מישהו. אמר לי, וואלה, הייתי מת להשתחרר ממנו. וואלה, עלוקה, עלוקה. אמרתי, מה זה עלוקה? אתם חברים כמו אחים. בסך הכל כמו אחים, אבל הוא עלוקה, עלוקה. אמרתי, זה יצא ממני, יגיד שגם אני עלוקה. שם ייקח אותו ממני מהר. למה אם זה נכלך על החבר שלו, גם ינכלך עליי. איך הוא גילה לי מי הוא? אומרת התורה, לא תגלה ערוותך עליו. אם את חכמה יושבת פה, למעלה, פה בצד, תהי חכמה. תראי איך חברה שלך מדברת על החברה שלה, ותביני איזה חברה היא בשבילך. תביני מי. לפעמים יושב עם אנשים. אני מתפעל, אני אומר, מה, יש דברים כאלה? הוא יושב, הוא אומר לך, כן, זה כמה, אני שותק. מה אני עושה? אח שלי, אומר, מה אני עושה? מה אני יכול לעשות? מה, אני אצייר את ההורים שלי? מה, אני עכשיו אגיד לה, מה אני עושה? מה, אני אצייר אותם? מה אני, מה? למה, מה? או בני 60 פלוס, מה אני אעשה להם, צער? גם ככה זה עושה צער. מה, אני אוסיף צער? מה אני, מה? איזה דברים אני שומע. אנשים העיקר רוצים לראות הם צדיקים, יודעי דבר. רבי אליה צדיק, שאתה תהיה מזכה הרבים הגדול ואתה תהיה בעזרת השם, תזכור דבר אחד. הנה אני אומר לך, תזכור את זה כל החיים. יש עולה ודורך על, יש עולה ונזהר מה. זה שני אנשים. יש עולה ושהוא עולה להר, הוא דורך על אנשים להגיע לפסגה. ויש עולה ונזהר לא לדרוך על אף אחד, כדי שגם שהוא יהיה בפסגה, הקדוש ברוך הוא יגיד שזה, כל זה, זה בקדושה או בענווה או בתארה. קראנו בפרשה הזאת, של נעליך מעל רגליך. אומר הקדוש ברוך הוא בפרשת שמות, היינו עוד בשחרית, בשבת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תוריד את הנעליים, משה, תוריד. כי אדמת קודש, תוריד את הנעליים. אומרים רבותינו, למה? תהיה לך, משה, מי שהולך עם נעליים, לא מרגיש על מה הוא דורך. מי שהולך עם נעליים, לא מרגיש את הכאב. לא מרגיש שיש קוצים, יש אבנים. לא מרגיש. מי שמוריד נעליים, רגיש. כואב לו, נזהר, לא דורך. משה, אתה הולך לעלות, אתה עכשיו פה איתי, אתה תהיה גדול יותר. אתה עוד הולך לקבל את כל התורה. שלא תרגיש גאווה וגדולה.
שתמיד תיזהר איפה שאתה לא הולך, מה שאתה לא אומר, מה שאתה לא עושה, שלא תדרך על בני אדם כי אתה הפכת להיות גדול. כי טבע האדם שגודלים, שוכחים מאיפה הם באו, ודורכים על כל מי שהם יכולים. שלא תדרך על אנשים. שמעת? תוריד נעליים. תוריד נעליים. אל תשכח מאיפה באת. יש פה אנשים, יש להם נפשות. שלא תתחיל להיות לי גדול. ומהגדולה תדרך על כולם. תוריד נעליים שתרגיש על מי אתה דורך. איך שדרכת תבקש סליחה, למה זה כואב? תיזהר. בחיים אומרת התורה, בחיים דע לך מוסר ומסר גדול לכל אחד ואחת שיושבת כאן. בבית המקדש היה כלים חיצוניים והיה כלים פנימיים. היה את הכלים מחוץ למקדש והיה את הכלים בתוך המקדש. הכלים מחוץ למקדש, ממה היה עשוי יותר? ממה היו עשויים? ממה? לא. כלים מחוץ למקדש והיה כלים בתוך המקדש. הכלים מבחוץ, ממה היו עשויים? מה פתאום? מאדמה, מאפר, מסלע. מפשטות. אבל הכלים בפנים, ממה היו עשויים? מזהב. אומרת התורה, מי הוא החכם? החכם מראה עצמו פשוט, אבל זהב בפנים. מראה עצמו אין, אבל יש לו הכל בפנים. מראה עצמו אין לי, אבל בפנים יש לו הכל. היום לצערי לא חיים ככה. היום חיים בחוץ זהב, בפנים אפר. בחוץ BMW, בפנים לא הולך לישון, איך לשלם את ההלוואה של ה-BMW בבוקר. היום הכל הפוך לצערי. לכן אומרת התורה, בית המקדש זה דוגמה לאיך להיות אדם קדוש בחיים, איך נהיים קדושים. מראים פשטות בחוץ, וזהב בבית. לצערי, אמרתי את זה בחנוכת בית ביום חמישי בתל אביב. ארי, לצערי יש אנשים מרחמים על כולם בחוץ, בבית לא מרחמים. הוא ישמע עכשיו איזה ילדה בחוץ חי עזרה, ארי, ישר הוא הלב שלו לתת, חי חיים. מה רבנו, מה יצחה? 200? באהבה, כך 300 כפרה עליך. ויום אחד אתה פוגש את הבת שלו באיזה שיעור, אומרת לך, אבא שלי לא מדבר איתי. אבא שלי לא נותן לי חום ואהבה. קשתי 100 שקל, איזה טיול, אמר לי, לך את העבדים, אני בת 15. מי זה אבא שלך? פלוני אלמוני. אתה אומר לעצמך בלב. שבוע שעבר הוא עזר לאיזה מישהי שאמרתי לו, תעזור נזקקת. נתן לי ישר, איזה לב יש לו. אומרת התורה, מה שווין? מה שווה לב זהב בחוץ, אבל רקוב בבית? זה הפך מהקדוש. זה הפך מהבית מקדש. בית מקדש איך הוא? כלים בחוץ פשוטים. פשוטים. בחוץ הוא שם נטלה מפלסטיק. בתוך הבית נטלה מזהב. יש כאלה? נטלה מזהב, אחי. אתה בא אליו הביתה? נטלה מפלסטיק. למה? כי בחוץ אומרת הגמרא, זה לאלה שרוצים להיראות. בפנים זה לאלה שרוצים לחיות. חיים אמיתיים זה בפנים. חיים אמיתיים, אורי, זה פנימיות. אם אדם עובד על החיצוניות, הוא מסכן. אתה יודע, אומר הברטנורה, רבי עובדיה ברטנורה, כותב על המשנה באבות, אומר, ומי המסכנים שבמסכנים, שמסכנות בחייהם כל ימי חייהם? מי הם? הם אלה שמטפחים ומפארים את החיצוניות שלהם. אישה שכל היום מסתכלת איך היא נראית במראה. ואיך היא נראית. הרי מה? יש דבר שנקרא בתורה מושג מראות צבעות. ממליץ לכם לקרוא את הספר. זה הספר הראשון שקראתי על צניעות. על צניעות זה היה הספר של הרב יעקב ישראל לוגסי הקדוש. הייתה כריכה רכה, קיבלתי אותה מתנה, יש גם כריכה אהבה. יש גם מהדורה קטנה יותר. נקרא מראות צבעות. תראה מה זה נשים. נשים, מה היה חשוב להם? להפוך את הפנימיות לזהב. מה הם עשו? נתנו את הכלי נחושת. מה זה נחושת? מה זה היה הכלי הזה? מראות. למה? מה הכי יקר לאישה? איך היא נראית? אומר הרב ישראל לוגסי, איך זכו ישראל להיות קדושים ולחיות חיים עם כל הקושי, לחיות חיים טובים וזהב? מסרו את כלי הנחושת. מסרו את המראה. לא אכפת לי איך אני נראית. העיקר שבעלי יגיד שאני אישה טובה. היום לא אכפת למה בא להגיד. אכפת לה כמה לייקים מתקבל באינסטגרם. כמה יעשו לה לייק בטיק טוק. כמה בטיק טיק טוק טוק טיק טק יתקתקו לה במוח.
מעניין אותה מה יגידו עליה. לא יגידו עליה איזו אישה טובה. איזה יופי. איך היא נראית. וואו, לוקסוס. וואו, משהו. דוז פועה. ובבית, איזה פה, איזה פועה יש לה. איזה זיך. אומר ודע לך, הטבע רע שבאדם, שמשנה חיצוניותו, ולא משנה פנימיותו, שפנימיותו חשובה מהכל. יש לי חבר, שם יחזיר אותו בתשובה, זמר גדול. שם יחזיר אותו בתשובה שלמה. או, היו לו בנות זוג ממש יפות. ואיך הוא אמר לי? אמר לי, היום בגיל שלי, אם אני אמצא מישהו שיש לה יופי פנימי, אני נשבע לך שהחיצוני, מספיק שתהיה נאה, לא יעניין, לא, לא יעניין אותי. הוא אומר, כי כל פעם שבאתי יפה, והיא הייתה יותר יפה מהיפה, הם גם היו יותר קופות אחת מהשנייה. הוא אומר, כל הזמן היא הייתה יפה, היה חשוב לי יפה, והיפה הזאת איזה פה היה לה, שכל היופי התחייר אצלי. התחייר. כי מה זה שווה שאת יפה? אבל הפנימיות שלך מכוערת. מה זה שווה שאם בחוץ את זהב, ובפנים הצלע, הלב שלך, אבן. שם ירחם. לכן רבותינו לא בדקו את אנשים על פי היופי, בדקו אותם על פי הצניעות וההתנהגות. שבא אל אליעזר עבד אברהם וראה בבאר מים, ראה את מי הוא ראה? מי זאת הייתה? מי זאת הייתה? רבקה. מה הוא ראה בה? בעלת מידות וגמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? מאיפה באה הגמילות? את מי השקטה? את בני אדם ואת הגמלים. אם את מרחמת על בני אדם וגם על חיות, על גמל, מה זה גמל? גמילות. מלשון גמילות חסד. אם את מרחמת על הגמלים, עושה איתם חסדים, את בטח עושה גם חסדים עם בני אדם. כמה חשוב, המיתוש, תסתכל על הפנימיות של האדם. כמה, אתה יודע, אתם יודעים, מי זאת המזמינה פה עוד פעם? סליחה, מי זאת שני? שני? שני צדיקה. אני מקווה שבחרתי נושא טוב, כן? מקווה שעצמך בנושא שלי, כן? קודם כל, תודה שעצמך בנושא. עכשיו רוצה לשתך שאלה. למה הכלי הכי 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 במקדש היה נקרא נבל? יודעת מה זה כלי נבל? הנבל, הנבל. ראית את הלוגו של הארגון שלנו? זה מה הכלי שלו? נבל. אומרת הגמרא, למה כלי נבל נקרא על שמו נבל? הרי זה לא יפה לקרוא לכלי ככה. למה? מה זה נבל? איזה אותיות? נבל! אומרת הגמרא, למה נקרא כלי נבל נבל? מאיזה לשון? שמלבין פני חברו בזמרה. הנבל הוא הכלי הכי נעים לשמוע אותו. הוא הכלי הכי מרגש, הכי יפה. הוא כלי שכל הכלים לידו, זכרת, איך שהוא מתחיל לדבר, הם שותקים, איך שהוא מתחיל להתנגן, הם עוצרים, למה? אומרת הגמרא, מלבין פני חבריו בזמרה, ששומעים אותו אומרים, לא רוצים לשמוע משהו אחר, עזוב, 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 תנגן לי אתה. אומרת הגמרא, לכן נקרא נבל, אבל לא נקרא נבלה. למה? כי הוא לא עושה את זה בכוונה, הוא פשוט יפה. אבל עדיין הוא נקרא נבל, למה? כי הוא מנביל את האחרים, הוא משתיק אותם. מרוב שהוא כזה יפה וטוב, אף אחד לא רוצה משהו אחר. הוא עדיין נקרא נבל. יש איזה רב אחד אצלנו באזור שלי שאני גר. הוא לא הולך בן תורה, הוא לא הולך חרדי. פשוט, אדם פשוט. שהוא מתחיל לדרוש, רבנים מתחילים לקלל את היום שהוא נכנס לבית כנסת. לא אוהבים את זה. למה? הוא כל כך מדבר יפה שכל מי ששומע אותו אוהב. עכשיו אני אומר לו, רבנו, איך אתה מרגיש? הוא אומר, לא נעים לי. לא נעים לי. אבל לא עושה את זה להלבין אותם. אני אומר את מה שיש בי. רק אני מבין שמה שעשיתי, הוא שואל אותי, יש בזה איסור? אני עובר עבירה? זה מה ששאל החידושי הרים שואל. אומר, האם הכלי נבל, השם שהוא מנובל? אני אשאל אתכם את השאלה הזאת. שאלה יפה, שחידושי הרים כותב את זה. הרי אם בגלל ששומעים אותי לא רוצים לשמוע אחרים, זה אומר שאני מנובל? הרי הנבל קיבל שם, נבל. לא נבלה. נבל. כמו כינור, גיטרה, פסנתר.
האם הוא אשם בזה שהוא נבל? מה אתם אומרים? זה איזו תשובה מתוקה תקבלו פה. שמע, צדיק אתה. אני את התשובה יפה. מה הוא אשם שהוא מדבר יפה? או, אתה בדרך לתשובה של החידוש הערים. מה התשובה? מה התשובה פה? צדיק אתה, אתה עם המתוק הזה שעברת קדימה, מה החיים שלי? מה אתה אומר? שמעת מה אני שאלתי? לא אני שואל, החידוש הערים שואל, זה שהוא מדבר יפה, זה שהוא מנגן יפה, ואחרים כבר לא יכולים לדבר לפניו או אחריו, כי הם מודים. מי אנחנו לידו? האם הוא מנובל? אבל הוא נקרא נבל. האם הוא מנובל? עכשיו יש פה בחורה, נגיד שהבחורה הזאת יודעת לדבר, אחרות לא. ושאם היא מתחילה לדבר, כולם רוצים לשמוע אותה, אחרות לא. בוא נגיד, היא נראית טוב ואחרות לא. היא, מה היא עושה? בזה שהיא יפה יותר מאחרות? אז כולם מסתכלים רק עליה. יש חמש בנות, מגיעות לאיזה מקום, תמיד רק עליה מסתכלים. עכשיו השאלה שחידושרים שואל, האם היא אשמה בזה שהיא יפה יותר מאחרות, טובה מאחרות? והתורה קוראת לה נבל, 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 נבלה, לא נבלה. אני חוזר לך לשון הגמרא החיים שלי, בסדר רבי ילד, תקשיב. ככה הוא כותב, למה נקרא כלי הנבל נבל, כבאשר מלבין פני חבריו בזמרה, ואחרים אשר שומעים אותו, אינם רוצים להשמיע נגינתם שלא משתווה לו. אני יודעת, היא הכי יפה, אני לא יודעת מה אני עושה פה, אני בשביל לראות יפה, אני צריכה להיפרד מהחברה הזאת. אני צריכה ללכת למקום אחר, אולי שם יסתכלו עליי. האם הנבלה הזאת, כביכול נבלה, סליחה, כן? האם היא אשמה בזה שהיא יפה או מנגנת יפה? כן או לא? האם יש בזה של נבלות? כן או לא? אבל זו שאלה יפה, נכון? הרי הכלי הכי מובחר במקדש, בואו. אם הוא לא היה הכי מובחר במקדש והכי אהוב, למה קוראים לה הכי אהוב נבל? למה? זו השאלה של חידוש הערים. הכי אהוב במקדש הוא נבלה. מה, השם מחזיק נבלות? השם אוהב נבלות שמנגנים? לא הבנתי, סליחה על ה... כן, השאלה, למה נקרא נבל? למה הכי אהוב נקרא נבלה? וואלה, אתם... דע לך, יש פה תלמידי חכמים, השם ידי. זה אח שלך? חבר כמו אח? כנראה אתם לומדים חברות בלילה ככה בשוש ובלי שאף אחד ידע. אתם בדרך הנכונה, יש פה תשובה יותר מתוקה מה שחלמתם. אני שקראתי את זה, התחלתי לרקוד עם עצמי, אתה חושב שאני משוגע. אמת, אתה פעם שמעת נבל אמיתי? נבל עומד? אתה יודע מה זה נבל? כלי נגינה, תרשום נבל, תראה מה זה כלי נבל. הנבל, יש לו מטרים ארוכים, אתה נותן בו טלן טלן קטן, אתה אימאלה. נכון, אמת. היה מנגן בכלי הזה. זה הכלי המובחר בבית המקדש. אבל לקרוא לכלי הזה נבל? לא מתאים. למה? למה הוא נקרא נבל? אמרנו למה. אז למה אתה קורא לו נבל? היית קורא לו בשם אחר. היית קורא לו מנצח. היית קורא לו... לא יודע, נעים, לא יודע, משהו עם חיוב. למה קראת לו בשם שלילי? כפרה עליך, השם ישמור אותך. השם ישמור אותך. מתוק, אתה שימחת אותי. קרא הקדוש ברוך הוא לכלי הטוב ביותר נבל. למה? כדי שלא ירגיש רם וניסה וידרך על אחרים. נכון שאתה מדבר הכי יפה. נכון שאתה משמיע הכי יפה. נכון שאתה המוזיקה הכי יפה. נכון. נכון, אבל תדע, יש אנשים שנפגעים בזה, תעצור, אל תפגע, אל תרים עליהם, אל תקום עליהם, אל תתנסה עליהם. ולמה אני שולח אליך אנשים שיפגעו בך? אומרת הגמרא, כי כל מי שמדבר כמו הנבל, כל מי שעושה טוב לעם כמו הנבל, כל מי שמשמח את העם כמו הנבל, שולח לו הקדוש ברוך הוא נבלות, כדי להזכיר לו, לא להתעלם מהם, אלא להיות רם, אבל ענב. להיות גדול, אבל פשוט. כי אם תרגיש שאתה עולה ועולה ועולה, אתה מאבד את דרכו של תורתנו, דרכה של תורתנו, את דרכו של משה רבנו. דוד היה מנגן בנבל? דוד היה אהוב? אצל מי? אצל הקדוש ברוך הוא? מה שמסע לו? רק ניסיונות. למה?
אם תבין שאתה כזה גדול ואתה תרים את האף, ותתחיל לדרוך על אחרים ולחשוב שרק אתה צדיק, ואתה חסיד, ומזמור לה, ומזמור לה, ומזמור לה, וכולם רואים בך גאוותן, שכל ניסיון אתה אומר מזמור לה, ומזמור לה, אם אני אתחיל לשבח אותך שאתה כזה, ואתה תרים את האף ותתנסה, דוד, אתה תהיה דודי. אתה רוצה להיות דודוש? אתה רוצה להיות פרוק? אני משאיר אותך דוד, מה? שאני גורם לך שינבלו אותך, כדי שלא תרים מעצמך יותר מדי. אמת. כך, החבר של רבי יצחק, מה השם שלך תזכיר לי? גדעון, גדעון, גדעון. הנה ההוכחה למה שאתה אומר. רשבי היה גדול? התנכלו לו? רבי עקיבא היה גדול? התנכלו לו? משה רבנו היה גדול? התנכלו לו? אברהם היה גדול? התנכלו לו? דוד היה ענה גדול? התנכלו לו? שלמה המלך היה גדול? התנכלו לו? למה כל ההתנכלויות למי שדיבר, כתב, ניגן, שמח, עבד השם? למה? למה כל, למה כל זה? כלא! לא! כדי להשאיר את הצדיק ענב! כי אם לא ינבלו אותו על זה שהוא מנגן כמו נבל, הוא יהיה נבלה. הוא יתגאה על אחרים. טוב, בדיוק. הגאווה תפיל אותו. מה שהם עשה, אל תתגאה. איך אני אעשה שלא תתגאה? תנגן, תדבר יפה, אבל יקפצו עליך. אני יודע מה יעשו לך. יגמרו אותך, כדי שלא תהיה נבלה. תהיה נבל, לא נבלה. אהבת? מתוק אתה. חבר'ה, אני, זה, התחלתי להתבשל, רבותיי. אומרת התורה, מה אמר משה רבנו? מכן הנה? מספרך. מכן הנה מעולם הזה ומעולם הבא. למה? לא רוצה אני כלום. רק אל תפגע בעם ישראל. אל תפגע. היה לנו איזה עניין בשבת, רציתי לספר את זה לארי, אבל אמרתי לא, אני אחכה לשיעור, למה הכנתי את השיעור הזה היום פה, אני יודע, פסגת זאב, ירושלמים, חמים אש, אלה, תן להם אקדח, 50% יראו בו במישהו, יש את הבר שמולד, ירושלמים מיוחדים כפרה עליכם. ואיזה, אני ראיתי משהו מתוק, אמרתי וואי וואי וואי, אני חייב לספר את זה, אבל אני אספר את זה, יום ראשון נפגש עם החתן שלי, עם הבת שלי, נספר לו את זה בשיעור. יש מעשה על עיר שנקראת קומפנה. אם שמעתם, היה שם פעם צדיק אחד גדול, שהוא היה מהחסידים שבחסידים. ויום אחד באו לו בשאלה, מה זה שאלה? שאלה שהוא לא ידע, הוא לא ידע איך להתפוצץ עליהם מרוב התשובה שהייתה לו לתת להם. ומה היה השאלה? הם הזמינו חזן, לחזן להם. והחזן היה בלי ירד שמיים. והרי ידוע, שולחן ערוך, סימן נון גימל, אומר מרן הבית יוסף, חייב להיות חזן שליח ציבור עם ירד שמיים. למה? כל התפילות של כולם על הכתפיים שלו. יום אחד, יום אחד, יום אחד, ערב שבת, הוא מנגן, שר להם, סלסל. וכולם, ואנשים בקהל, ואז הוא גם התגדל והתגדל שמרבו, עומר אדם. השתבח, לא, להבדיל, לך שלום, לך שלום, לך שלום. השם יחזיר אותו בתשובה, אמן. להבדיל, כן?
וואלה, שעתיים ערבית של שבת, אנשים חזרו הביתה. באו הביתה, מזמור לדוד. עכשיו יש לו קול של בת יענה. משתבר לו, מה קרה? השתבח שמך לעד. שבת בבוקר הולכים להעיר את החזן. באים אליו הביתה. הוא רואה טלוויזיה. הוא השתבח שמו לעד, הכין לעצמו מנה דגים, שרימפס מטוגן, מתחיל עם הדג, עובר לבשר, חזיר ורוטב טריאקי, עם קצת שמן חרטיקקי, מבסוט! נכנסים, אומרים לו, רבנו! רבנו שבת! אומר להם, אני יודע! רבה זה! ראו ככה, אמרו לו אתה, אמרו לו מה זה, מה אתה, מה? למה הבאתם אותי? אמרו, כי יש לך קול יפה. מה אתם רוצים? מה הקשר לקול יפה ליראת שמיים? יראת שמיים אין לי. אני אוהב את הזמירות, אני אוהב את הנעימות. בדקתם את היראת שמיים, שאלתם אותי מה יראת שמיים שלי? לא שאלתם אותי. אז מה אתם כועסים עליי? אמרתכם שאני שומר שבת? שאלתם אותי, אתם פנו לשבת הקרובה? אמרתי לכם כן. אתה תבוא עם הקול שלך, בן פרוד יוסף, אמרתי לכם, באהבה, אני גם אני אעשה את עוד כמה סלסולים. טוב, באו לרב של העיר. באו לרב של העיר, אומרת התורה, באו לרב של העיר, מי זה היה? רבי יוסף מפוזנה. אמרו לו, רבנו, זה עוד שעה יגיע לתפילה, שמע מה הוא זה, מה הוא אוכל, מה הוא רואה, מה רבנו? אמר להם, אתם אמרתם כבר על מה שהוא עושה באיש בבית כנסת? בטח שאמרנו, ומה אמרו? חצי אמרו, אוהבים אותו, לא אכפת לנו, העיקר יש קול יפה. העיקר הקדיש שלו 4 דקות עם סלסולים של עופר לוי, תן לנו! ומה אמרו החצי? חצי השני אמרו, אוי ואבוי אם תכניס אותו, מה עושה עם רבנו? קם, אמר להם, תתביישו לכם שאתם שואלים. מה רבנו, מה קרה? אמר להם, עדיף שתעמידו צלם בהיכל, שימו את הפסל של יושקה על הברזל, ואל תעשו מחלוקת, שמעתם? יסיים את שלו בשבת, אל תביאו אותו יותר. אבל לריב בבית כנסת, מי יהיה חזן, מי לא חזן אחרי שהבאתו, לפגוע במישהו, שלא תעשו את זה. למה? גדולה מחלוקת מעבודה זרה. עם ישראל יורד לו מן מהשמיים, מן! מה עשו עם המן, רבי יצחק? הקריבו מן לעגל. לקחו את עגל הזהב, לקחו את המן שהשם מוריד, הקריבו את המן לעבודה זרה. השם מביא לך סטייקים, מה אתה הולך? אתה הולך לאיזה כומר, לאיזה עבודה זרה, ואתה אומר לו, קח את הסטייקים שהשם נתן לי. ירד להם מן מהשמיים? הקריבו מן לעבודה זרה, ירד להם מן? בטח שכן. 40 שנה השם מוריד אוכל מהשמיים, והולכים מהאוכל הזה, כופרים בהשם, עובדים עבודה זרה. ואז מגיעה תקופה של משה רבנו וקורח. קורח עושה מחלוקת על משה. ירד מן מן השמיים? עכשיו תענית לו. לא. אומר החתם סופר, מפה אתה לומד שמחלוקת גדולה מעבודה זרה. מחלוקת גומרת פרנסה, מחלוקת גומרת בריאות, מחלוקת גומרת כל חלקה טובה, יותר מעבודה זרה. שבית כנסת שיש בו עבודה זרה, בית כנסת שיש בו כומר, בית כנסת שיש בו בישוף, כנסייה של גויים שאוהבים, מחבקים, מכבדים אחד את השני, טובה מבית כנסת של יהודים שרבים אחד עם השני. ומצאתי שם שלום, ושם ביתי הוא. איפה שיש שלום אני נמצא? תעשו מחלוקת? אולי יהיה בית כנסת, אולי יהיה עליות, אולי יהיה חזן, אולי יהיה חזנית. אני לא אהיה שם. תוציאו אותי, אתם דורכים אחד על השני? לא רוצה להיות שם. אתה עולה, בזמן שאתה עולה אתה עולה, ואתה לא נזהר, אתה דורך על מישהו בזמן שאתה עולה? לא רוצה להיות שם. עדיף לי את עבודה זרה מאותכם. לכן אומר השבט מוסר, אומר 40 שנה ירד המן, 40 שנה ירד המן, ועבדו עם המן הזה עבודה זרה.
אבל בזמן קורח לא ירד מן. כי מחלוקת יותר גרועה מעבודה זרה מלהמיץ אלם בהיכל. איזה סוס הכי יפה, איזה צבע של סוס הכי יפה? לפי הגמרא. יש גמרא במסכת חגיגה עמוד ב, תת עמוד ב'. אומרת הגמרא, איזה סוס הכי יפה? איזה סוס נמשל? איזה צבע? לבן כפרה עליך. מה אומרת הגמרא? עניות יפה לישראל כמו סוס לבן ועוקף אדום. מכיר את הגמרא הזאת? תכיר אחרי השיעור קושקוש. מה זה סוס לבן ועוקף אדום? הייתי בשיעור יום חמישי, אז היה איזה בחור, קוראים אותו יהודה. יש לו חנויות של ירקות ופירות בכל בני ברק. איש מתוק. אז הוא אמר לי, אני אגיד לך מה זה סוס לבן ועוקף אדום, האוטו שלי. אמרתי לו, מה זה האוטו שלך? אומר לי, יש לי מרצדס, לבנה. אמרתי לו, ועוקף אדום. אומר לי, כל הסלון שלי בצבע אדום. אמרתי לו, אתה צודק, המרצדס שלך זה בדיוק כמו הגמרא פה. אומרת הגמרא, יש לי שאלה. מרצדס לבנה, מה רואים שרואים בחוץ את המרצדס? איזה צבע? מי נהנה מהמרצדס הלבנה? כולם. אבל מי נהנה מלשבת בתוכה? בעל הבית. מי שיושב בתוכה, מה הוא רואה? לבן או אדום? האדום הכי יפה? אומרת הגמרא, עניות יפה וטובה לישראל, כמו עוקף אדום וסוס לבן. מתי שמים את העוקף על הסוס? רק שמתי יוצאים איתו מהערובה. כל עוד הסוס לא רוכבים עליו, אין לו עוקף אדום. הוא רק סוס לבן. אבל מתי שם לו עוקף אדום שעולים עליו? אתה רוצה ליהנות מהחיים? לחיות נכון? אל תעשה עקירת עיניים. אל תעקור לאנשים את העיניים. אין בעיה שיש לך מרצדס לבנה. אבל את היופי תשאיר בפנים. את הכי יפה תשאיר בפנים. כי הברכה מצויה רק בדבר הסמוי מיניים. אני הייתי בבית, מישהו לקח את זה קיצוני. הייתי בבית של מישהו, הבחוץ שלו היה סבבה. נכנסתי הביתה, ראיתי את הגמרא, ראיתי רמב"ם מפורש. כלים נעים, אישה נאה, ובית, דירה נאה. אל תסתכל איך נראה בחוץ. תסתכל חשוב בבית. יש אנשים, סליחה שאני אומר את זה, בנו בית פאר. לא רוצים לחזור הביתה. יש אנשים, אבא שלהם בנה להם ארמון. הילדים שלהם לא רוצים לחיות דקה אחת בארמון הזה. אני מכיר אנשים, בנו ארמונות. בארמון הזה הוא רק בוכה, הוא כמו כלב. ואני מכיר אדם, חי במרתף שכירות, 3,000 שקל. אין שם, חדר וחצי אין שם, חדר. ויש לו עושר. כי מה שקובע זה לא הבחוץ. מה שקובע זה הבפנים. באופי שלך, ביופי שלך, בחיים שלך, בממון שלך, בכל דבר. אתה רוצה להיות מאושר, תדאג שבפנים יהיה. לא הבחוץ. חמרה לי פעם אישה אחרי השיעורים שלי, הייתי פה בירושלים. הייתי בהר גילו. אמרה לי, הייתה עם קביים. אתה זוכר פעם את הזאת עם הקביים? אמרה לי, אין לי בעיה להיות עם רגל שבורה, שרוטה, קבויה. נשרפתי. רק שבפנים לא יהיה לי שרוף. כפרה רגל. אבל שהשם ירפא לי את הנפש, הנפש שלי גמורה. אדם חכם, תבריא את הנפש. תבריא את הבפנים. עזוב את הבחוץ. אדם חכם, תעבוד על הפנימיות שלך. תדאג לבפנים שלך, לבפנים של אשתך, לבפנים של הבית. אחר כך בחוץ. קודם כל פנים. כך יהיה פנים האדם. אומרת הגמרא, פניו מהירות היו. ולא ניכר בו. מה זה פניו היו מהירות ולא ניכר בו? לא רואים עליו יותר מדי איזה יהודה לוי. אבל פניו מהירות היו, ולא ניכר בו. היו לו פנים מהירות. אור, למה? היה לו שמחה בפנים. עבד על הפנימיות שלו. וכל אשר מכירו, וכל אשר ידעו, מתמלאו. תיישב לפעמים אנשים, מהירים, מחייך, מבסוט, צוחק איתך, רוקד איתך, מבסוט איתך, עושה לך באהבה, לא מחמיץ פנים, לא משחק אותה מעליך, לא שופוני דרדס, לא כלום, לא, לא, לא,
לא, לא. פשוט איתך, ענב איתך, מחבק אותך, נשק אותך, צוחק איתך, מרגיש דרויש איתך. מה אתה אומר? היו מהירות פניו, ולא ניכר בו. אתה ראית אותו פעם, היית אומר, מה, הוא כזה? לא האמנתי שהוא כזה. כיף לך להיות איתו. יש אנשים, אתה מת להיות איתם. חייב להיות איתו, אני חייב להכיר אותו, איך שאתה מכיר אותו, אומר, איך הרצתי אותו, עם מלא, זוועת אדם. יש לי בחור מיבנה, העריץ איזה זמר, העריץ אותו, העריץ אותו, היה מעריץ אותו. אומר, אני חלמתי להגיע אליו, שנתיים אני רודף אחריו, מוכן להיות סמרטוט שלו, ספונג'ה. שהכרתי אותו, הפכתי להיות ספונג'ה שלו. הוא דרך עליי. אמרתי לו, אפשר תמונה? אמר לי, יש גבול, אחי. יש גבול. גאוותני. כמה צריך זר מגאווה. כמה צריך להתקרב לפשטות. אך, אך, כמה צריך להיות אדם פשוט. כמה צריך לא לנקר עיניים. אין בעיה שאתה קונה מרצדס. בתנאי שיש לך ל-100 מרצדסים. אבל אל תקנה מרצדס שיש לך כסף לסוברו ג'סטי. זה התורה. תחיה פשוט. אך, סיפרתי את זה באיזה שיעור של אלכסנדר מוקדון, אהב חוכמה, אהב פילוסופיה. מיכל, אתה איש כפר עליך, אתה אוהב חוכמה. אלכסנדר מוקדון שמע, תקשיב, ארי. תקשיב, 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 גדעון. תקשיב לסיום השיעור הזה. אלכסנדר מוקדון אהב חוכמה. אומרת, יש מדרש שאומר שהחוכמה, החוכמות הכי גדולות, אלכסנדר מוקדון היה רץ, מוכן שלם לאנשים חכמים. תן לי מהחוכמה שלך. יום אחד הוא שמע שיש איזה פילוסוף יהודי, פילוסוף גאון, חכם, אמר, קחו אותי אליו. הוא בא אליו, עכשיו הוא היה בטוח, הוא יושב באיזה ארמון, פילוסוף. ראה אותו יושב בתוך חבית, ורושם חידושים. רושם מוסר יומי, אני יודע מה הוא רושם. אמר לו אלכסנדר מוקדון, אתה זה הפילוסוף שכולם תופסים ומחזיקים ממך? אני לא יודע מה אתה אומר, אולי, לא יודע. אמר לו, אתה זה בעל החוכמות? אתה הוא בעל הגדולות? אתה הוא? אתה עם השם הרם והניסה? אמר לו, אני לא יודע מה אתה אומר, מה שאתה אומר. אומר, האם תוכל לתת לי כמה חידושים, כמה סיפורים, כמה חוכמות? אני אוהב פילוסופיה, אני פילוסופי. תן לי כמה חוכמות. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה קצת לשאוב ממך, אני מוכן לשלם לך. כל מה שתגיד לי לעשות אני אעשה, רק מה תלמד אותי? אמר לו, כל מה שאני אגיד לך? אמר לו, כן. אמר לו, כך ימינה. אמר לו, כך ימינה, אתה מסתיר לי את השמש, זוז. אמר לו, זה מה שאתה רוצה? אמר לו, כן. למה? אמר לו, תראה, אני יושב במקום הכי יפה בעולם, חבית. יש מולי שמש. אף אחד לא מפריע לי. תראה איזה נעים לי. למה אתה מפריע לי? אם אני עכשיו אתחיל להיות במקומות אחרים, ארמונות, זה, אני אתחיל, לא יהיה לי זמן לחוכמה. שיש דעת, שיש פשטות, שיש הסתפקות. אני יכול לשבת בנחת, לרשום דברים חכמים, תובנות, חוכמות, להביא חידושים, להביא המצאות. אתה רוצה לקחת אותי עכשיו, להביא לי, אתה קונה אותי בכסף, בוא נתן לך מה שתרצה תקבל, נו ונשב באיזה ארמון. אני מה ייתן? יהיה לי בריכה? יהיה לי זה? יהיה לי ג'וקוזי? סאונה? אני אכנס לג'וקוזי, לסאונה? נשים, אלכוהול, זה, למי יש זמן לחשוב? תן לי לחשוב, תן לי, תעשה לי טובה, עזוב אותי. אתה מסתיר לי את השמש, תן לי, עזוב אותי. רבי יצחק, אומר את הגמרא של אנשים בחיים, החולצה שלהם דרויה, מוצאים כפתור זהב. פגרים, חושבים יתעשרו. המדרש אומר, היה אדם אחד עני מרוד, הלך ברחוב, ראה משהו זהב, הרים. בא לשתו, אמר לה, מה זה? אמרה לו, כפתור זהב, מה, אתה לא יודע מה זה? לא, אף פעם לא ראיתי. אמר לו, כפרה עליך. מה תעשה עם זה? אמר לו, אני אמחור את זה. אמר לו, מה, אתה מפגר? שים על החולצה. כן, כן, אשתי. כן, כן. טוב, חוכמת נשים, בנתה ביתה. מה, אני אשתי? שם כפתור זהב. יצא החוצה, חזר, אמר לו, כולם הסתכלו, אמרו לי, מה זה? צודקים, מה זה? כפתור אחד, כל השש האחרים, כפתורים פלסטיק?
לך כחלווה, תעשה את כולם זהב. אמר, טוב, אני אעשה את כולם זהב, והלך קנה כל זהב, לקח הלווה. רצה מרצדס ב-20 שקל, עשה הלווה. הלך לפימה, פאמה, פומה, עשה הלווה. בא הביתה, אמר לה, אה? או, אמרה לו, שאתה בקע, אתה רואה? צא, צא החוצה, תראה להם שאתה... יצא החוצה, אתה אומר לו, מה זה? הכל זהב. אבל תראה את החולצה דרויה. בא הביתה, אשתו אמר לו, אמר לה, נו, אתה מבינה? הכל זהב, החולצה, אמרה לו, צודקים. זה הקשיב לי, לך תביא פול שרק. שים על זה את כל הכפתורים זהב. הלכה, קנה בד מצרי, 1,500 שקל, שם את כל הכפתורים מזהב, בא הביתה, אשתו נו מה, איך? אמר לו, תצא, תראה. יצא החוצה, כולם אומרים לו, וואו, איזה יופי, וואו, איזה חולצה, איזה כפתורים. בא הביתה, מה אומרת לו אשתו? נו, זה גברי מה שאתה עושה? אמר לה, מה? לך יש כזו חולצה ומה איתי? אמר, ארור היום שמצא אותי את הכפתור זהב הזה, למה הכניסה אותי? אני, היה לי טוב, היה לי חולצה דרויה, היה לי חולצה פשוטה, כפתור עם פלסטיק. אמרה לי, מצאת, לך תיקח הלוואה לקחתי, לך תחליף בגדים החלפתי. אני כבר בחובות של 200,000, ועכשיו היא רוצה גם היא כזה, מאיפה? ארור היום הייתי הולך... אבל זה החיים, עמית. בן אדם יש לו קצת, רוצה הרבה. תהנה מהקצת שלך. אתה רוצה ליהנות מה שלא שייך לך, ממה שגנוב, ממה שלא שלך, ממה שלא מתאים לך. אל תחיה את החיים שלא מתאימים לך. תחיה מה מתאים לך, מה יש לך, מה מתאפשר לך. לפחות תחיה נורמלי. יש לך לקנות מיטה ב-100 שקל, תקנה ב-100 שקל. לפחות תירדם בלילה. לא, כולם קונים הולנדיה. רבנו, כולם קונים באירופלקס, מה? אומרים לי מזרון ענן. מה, לא מגיע לי לחיות על ענן? כפרה, תחיה על ענן, מה אני אגיד לך? תעשן גרס כל היום, תקנה מזרון, מה אתה רוצה ממני? הולך, קונה מזרן ב-15,000 שקל, מה אומר לי? אין, ידעתי שבסוף אני אביא אותה. נראה לך, כולם ישתו על ענן ואני אשב על גרש. איך השינה? אומר לי, על הפנים, רבנו. למה? אני כל לילה לא נרדם על המזרון הזה, מה קרה? לא, המזרון נוח, רק אני לא יודע איך להירדם במחשבות, איך שלם את התשלומים. התשלומים הרגו אותי, רבנו. אתה טומטום, אתה. העיקר קנה מזרון ב-15,000, חילק ל-5 תשלומים של 3,000, לא נרדם בלילה. הוא אומר, המזרון נוח, רק אני מתגלגל, לא יודע איך לשלם. יא טומטום. אבל זה אומרת הגמרא, ככה רוב בני אדם. מתחייבים למה שלא מתאים להם ולא יכולים. למה? שופוני. להראות מה שלא מתאים לי, אלא מתאים לאחרים. תפסיקו לחיות לפי הבחוץ. זה השיעור שלי היום. תפסיקו לחיות לפי הבחוץ. הבחוץ יגמור אתכם. הבחוץ יזרוק אתכם. הבחוץ יגמור לכם את החיים, את הכיס, את הנפש, את הבריאות, את החיים. תביא אישה לפי מה אומרים בחוץ. אל תביא אישה מה אומרים בחוץ. תביא אישה מה אתה רואה בפנים. יהיה לך טוב בחיים. תזכרו את זה. לכן אומרת התורה, על זה אמר שלמה המלך, אני מעריך את מי? את מי שחי פשוט. לא תירא לביתה משלג, כי כל ביתה לבוש שנים. היא לא מפחדת מהשלג, כי היא לא תלויה בהסקה או בחימום. היא תלויה בבגדים שהיא מלבישה את הילדים. היא מלבישה אותם חם. היא לא צריכה לדאוג, יעבוד החשמל? לא יעבוד החשמל. יהיה לי יום קרשים? לא יהיה לי קרשים. חברת חשמל, תיתן לי את הכוח ל... לא, לא מעניין, תלבישי אותם. אל תחי את השופוני. תחי את החיים האמיתיים. שני צדיקה, התחזקנו? היה שווה לחכות היום לאיחור הזה? שתבח שמולד. קהל קדוש, פסגת זאב, איזה כיף היה לי. שלושה דברים לפני שנצא מכאן. שלושה דברים אהובים שלי. אחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לפסגת זאב, למקום שמנו הוא בא בירושלים, לכל מקום שהוא בא מנו, בבית רוצה שיעור, בבית כנסת שהוא מתפלל בו, בבית כנסת בעיר שלו, בשכונה שלו רוצה להזמין שיעור, באהבה גדולה, אתן לכם מספר טלפון, תוכלו להזמין שיעור מרבי אברהם הצדיק. המספר להזמנת שיעורים הוא 052-977-1033, לעילוי נשמת, לרפואת, להקדשת מי שתרצו, לכל הקדשה שתרצו. ואם תרצו גם לבחור לי נושא שאני אשב עליו, ילמד עליו, או שאני אבחר
כמו השיעור היום שאני בחרתי נושא. מי שירצה להזמין שיעור תורה, אני אתן לכם מספר טלפון, תתקשרו, תזמינו. 052. אני ממתין. 052-977-1033. יש לי שיעורים בקרוב באזור שלכם, בסרט, מעלה אדומים, ירושלים. מי שרוצה לדעת איפה יש שיעורים, יש לנו קבוצת וואטסאפ חדשה, תירשמו בה. תירשמו אליה, אני מציע, תירשמו, אם אני יודע שלא נרשמתם. ויוודע לי שלא נרשמתם, אתם בבעיה חמורה. המספר לקבוצת וואטסאפ החדשה שפתחנו הוא 050-90-80-989. אני אחזור לוואטסאפ, לקבוצה החדשה. גם תירשמו לעדכונים נקודתיים וגם לקבוצה שיש שם עדכונים יומיומיים. אני אראה לכם מה אנחנו פרסמים כל יום בקבוצה. יש מוסר יומי. בואו תשמעו למוסר היומי שהיום פרסמנו. למי שירשם יוכל לראות את המוסר. אני אקריא לכם את המוסר שיהיה לכם גם לדעת. כל יום יש שם מוסר למי שמתעדכן. המוסר שפורסם היום ככה. פעם אנשים היו יוצאים לאכול כשהיו רעבים ורצו לשמח את הלב. והיום אנשים יוצאים לצלם את האוכל כדי שאנשים רעבים יאכלו את הלב. כל יום מוסר מקורי ויפה שלנו, מי שרוצה להיות מעודכן במוסר היומי, 050-90-80-989. דבר אחרון לפני שיוצאים, יש לי פה חבילת ספרים אחרונה שהיה לי באוטו, 15 ספרים בלבד, למי שרוצה לעזור לנו, גם לקחת ספר מרגש על הורים וילדים, ספר חובה בכל בית, וגם לעזור לנזקקים שאין להם אוכל לתת לילדים. יש הרבה אנשים לצערי שאין להם אוכל לקנות לילדים שלהם. אנשים שאין להם כסף לשלוח את הילדים לבית ספר. אנשים שאין להם, פרוסה בבית לאכול. אז אני לא מוכר לכם את הספר. אני אתן לכם אותו בתמורה לזה. שמי שיכול לתת לי מינימום 50 שקלים על הספר, ייקח את הספר ששווה הרבה יותר, ובכסף הזה אנחנו נקנה בו, ניתן בו לאנשים נזקקים, מצרכים, אוכל, כספים, העברות, לכל מי שפונה לנו. אנחנו אף פעם לא נשארים ביד ריקה, אין דבר כזה שלא עוזרים. אז גם תרוויחו ספר ביד וגם בכסף הזה, מי שמכיר אותי יודע, נעשה מזה יותר ויותר חסדים, במיוחד בתקופה קשה של אנשים אין אוכל במקררים. אז מי שרוצה לעזור לארגון בזה, באהבה גדולה, יש פה גם ספר, גם חסד וגם תורה. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש ל... למה? לרפואה. השיעור מוקדש לרפואתה של שני בת איריס, שכל השיעור הזה לרפואתה, של הרפואה שלמה, אריכות ימים, ישועות ונחמות, ושבעזרת השם תמיד ביחד נמשיך להגדיל תורה ולהאדיר, ולהגדיל ולחזק את הפנימיות שבתוכנו ואת הפנימיות של כולנו פה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.